תהליך בדמיון מודרך, המגדלור. את עומדת לעבור תהליך עוצמתי בדמיון מודרך. ניתן לעבור את התהליך בישיבה או בשכיבה. אנא בחרי את המקום המתאים לך ביותר לביצוע תהליך. את מוזמנת להיכנס למצב של הרפיה. לעצום את העיניים, לקחת נשימה עמוקה ונשיפה. נהדר. עכשיו, כשאת נכנסת לתהליך של הרפיה, את יכולה להקשיב לנשימה שלך. את יכולה להקשיב לאוויר הנכנס ויוצא. את יכולה לשים לב לתחושות שיש לך כרגע, ויכולה להרגיש את האוויר ממלא את הריאות, כאשר חלקים בגופך מתמלאים בתחושה נינוחה ונעימה. עכשיו, כשאת שומעת את הקול שלי, את יכולה לאפשר לעצמך להמשיך ולהתמלא באותה הרגשה נעימה, הרגשה רפויה ושלווה. עכשיו, מהמקום הקסום הזה, אני מזמין אותך לקחת אוויר מלוא הריאות, ולאט לאט לשחרר את האוויר, ובהדרגה להרפות את הגוף ולתת לאור המצוי בך להתפשט בכל הגוף. את מרגישה את זרימת האנרגיה בכפות הרגליים, ומשם לשוקיים, והזרימה עולה מעלה לאגן, לבטן, ומשם לחזה. ותוך כדי שהאוויר ממלא אותו, הזרימה עולה על הצוואר, ולאט לאט עד לקודקוד. אני מזמין אותך לנשום נשימה עמוקה, ולהרגיש איך כל שאיפה ממלאת אותך בנעימות, בחיוניות, באור, בשלווה, בדברים חיוביים, בדברים טובים. בכל נשיפה את משתחררת ממתחים, משתחררת מכעסים, משתחררת מדברים שלא עוזרים לך לקדם את השגת המטרות שלך, משתחררת ממחשבות לא רצויות. עכשיו, כשאת קשובה לנשימה שלך, את שמה לב להרמוניה המדהימה בין חלקי הגוף שלך לבין הנשימה שלך, ומתמלאת בעוד ועוד חיוניות. עטופה בעוצמה פנימית הולכת וגוברת. שקט עוטף אותך, וכשאת שומעת את הקול שלי, את מתמלאת יותר ויותר בשלווה וברוגע, ומחוברת יותר ויותר להדרכה הפנימית שלך, שתוביל אותך לעבר השגת המטרות שלך. עכשיו, מהמקום הקסום הזה, אני מזמין אותך להושיט את ידך לעבר הדמיון שלך, לאחוז לו חזק את היד, ולצאת איתו לטיול קסום, טיול מרתק, מסע לגילוי היכולות העצומות המצויות בך. למסע הזה את לא תצאי לבד. מלבד הדמיון, את תמצאי בדרך עוד ועוד תובנות
שיצטרפו אליכם, יושיטו לכם ידיים וימשיכו עמכם לדרך שתוביל אתכם לעוד ועוד מקומות מופלאים. את לוקחת נשימה עמוקה, נושפת את האוויר באיטיות. נהדר. לפתע את מגלה שאת נמצאת בחוף ים. את מביטה על גופך ורואה שאת לבושה בבגדים לבנים, בגדים נוחים ונעימים, לבן, טהור, כמו חול הים שעליו את דורכת כרגע. את מרגישה את כפות רגלייך דורכות על חול הים, והתחושה נעימה. את מקשיבה לרחש הגלים, ומביטה לצד ימין, ורואה באופק שובר גלים, ובקצהו מבנה גבוה, ואת תוהה מהו אותו מבנה. את הופכת לסקרנית מרגע לרגע. את מבחינה בלהקת שכפים שחגה מעלייך, וכאילו היא מובילה אותך להביט שוב ושוב בכיוון אותו מבנה. את מחליטה שאת חייבת ללכת לשם. את בוחרת את המסלול, מרגישה את רגל ימין שלך מתרוממת מעל החול הרך, ומתחילה לצעוד לכיוון שבחרת. הרגשת חמימות עוטפת אותך בכל צעד וצעד שאת עושה. את מרגישה איך הגוף שלך מתמלא בחום. את מרגישה איך הדם זורם בך ומתמלאת בתחושות של כלילות. את ממשיכה לצעוד לכיוון המבנה, כאשר להקת השכפים כל העת חגה מעלייך ומובילה אותך, וכאילו מפנה לך את הדרך. את מתקרבת למבנה יותר ויותר, ומבחינה שזהו מגדלור יפהפה, מוצק, איתן. את מבחינה שהמגדלור כולו צבוע בצבע לבן, ובקצהו קרן אור זוהרת ויפהפייה, המאירה למרחק בתנועות סיבוביות. את עומדת כעת בפתח המגדלור ומבחינה בדלת ברזל גדולה. את מבחינה בלהקת השכפים שליוותה אותך. עשרות שכפים נוחתים על גג המגדלור, וכאילו הם ממתינים לך שתיכנסי פנימה ותעלי אליהם. הם נראים כאילו הם זקוקים לך, זקוקים למנהיגה, וממשיכים כל העת להשמיע קולות ציוץ. את מרגישה את כף ידך הימנית אוחזת בידית דלת הברזל הכבדה של המגדלור, ושמה לב שהדלת נעולה. את שומעת קול של שחף המתקרב אלייך ויורד ממרומי המגדלור. השחף נוחת לידך ומביט בך. את מבחינה שלרגליים של השחף קשורים שני פריטים. ברגלו השמאלית קשור פתק, ובו כתוב חיכינו לך, וברגל השנייה קשור מפתח. את אוחזת במפתח ופותחת את דלת המגדלור. את מבחינה במדרגות לולייניות ומתחילה לטפס מעלה. את עולה במדרגות ושומעת כל העת צלילים של מוזיקה נעימה. המוזיקה גוברת בכל פעם שאת מטפסת מדרגה אחר מדרגה. את מביטה על הצדדים ורואה שעל קירותיו הפנימיים של המגדלור תלויות תמונות שלך, לבושה בבגדים לבנים, מוארת, מחייכת, שלווה, עוצמתית. את מבחינה בתווי פנייך ורואה שאת מאושרת.
וככל שאת עולה במעלה המגדלור, את מתמלאת ברגשות של ציפייה למשהו מדהים ועוצמתי העומד להתרחש. כל העת את שומעת מוזיקה נעימה, ומתמלאת ביותר ויותר תחושות של רוגע ושלמות, ויחד עם זאת, תחושת שליחות, ואת מרגישה שאנשים רבים ממתינים לך. את מגיעה לראש המגדלור, ושומעת עכשיו את המוזיקה הנעימה קרובה יותר. יחד עם המוזיקה את שומעת גם את קולות השכפים. הקולות הולכים וגוברים, ומין תחושה של התרגשות עוטפת אותך. את מבחינה בדלת נוספת בראש המגדלור, נעמדת מול הדלת, ושומעת את הקולות הבוקעים מעבר לדלת. מוזיקה נעימה. שכפים. את פותחת את הדלת, ומוצאת עצמך בחלל גדול. החדר כולו מואר באור לבן. אור נעים. להקת השכפים עומדת על רצפת פרקט לבן. לפתע מגיע אותו שחף שנתן לך את המפתח. הוא מתקרב אלייך ואומר לך, חיכינו לך. את יכולה. אנו זקוקים להנחיה שלך. אנו זקוקים לך. את נרגשת. את מבינה כעת ששום דבר לא יכול לעצור אותך מלהתקדם. את מבינה כעת שגילית כאן, במגדלור העוצמתי הלבן הזה, את עוצמתך שלך, ושום דבר לא יוכל כעת לעצור אותך מלהתקדם, מלהתפתח, מלאהוב, מלתת, מלשמוח. בכל פעם שתעלה בך תחושה שמשהו עוצר אותך מלהתקדם, תזכרי שאת כמותו, כמו המגדלור, מוגנת, לבנה, מאירה, מוארת, גדולה, עוצמתית, איתנה. וכמו המגדלור גם את מאירה לכל הכיוונים, מבלי להבחין לאן את מאירה. העיקר להמשיך ולהאיר. עם התחושות העוצמתיות הללו, ויחד עם המסרים החיוביים שקיבלת בכל המסע המופלא הזה, לקחת את כל מה שאת חושבת ויודעת שיהיה יעיל עבורך. ואני מזמין אותך עכשיו לקחת נשימה עמוקה ונשיפה. ושוב מספר נשימות עמוקות, כאשר עם כל נשימה התחושות ממלאות אותך ומתקבעות בך יותר ויותר. ולאט לאט, בקצב המתאים והנכון עבורך, אפשרי למודעות שלך לחזור חזרה אל ההווה, לחזור אל הגוף ולפקוח עיניים. עכשיו, כשאת כאן ופקחת את העיניים וחזרת לערנות, את מבחינה באור הנעים בחדר, ואת שומעת את המוזיקה הנעימה הממשיכה להתנגן כל העת. ועכשיו את מבינה יותר מתמיד אילו דברים היו משמעותיים עבורך מאותו טיול מופלא שעברת. תמונות שראית, קולות ששמעת, מסרים שקיבלת. ואת מבינה עכשיו יותר מתמיד אילו דברים את לוקחת עמך מתוכם. תודה לך על ההזדמנות שנתת לי להיות שותף במסע הקסום שלך. להתראות.